מה זה צנוברים? קודם כל, זאת משפחה. היי הצנוברית! מה קורה? מה המצב? זאת קהילה דיגיטלית. לכל מי שלמדה, לומדת, לימדה, מלמדת, עבדה, עובדת, כאן באורנים. המיזם הראשון של צנוברים כבר כאן, ואתן חייבות לקחת בו חלק. איך אתן שואלות? אפשר לצלם וידאו, להקליט פודקאסט, לכתוב מכתב, כל דרך שבה תבחרו לספר לנו איך אורנים השפיע עליכם. כנסו ותראו בעצמכם, אפשר בפייסבוק ואפשר גם באינסטגרם. יאללה, תתחברו.